Darvis Kadash, me rabo. אתה מחפש עובד? מחפש עבודה. אתה בא? אפשר להמשיך כך. יש לי משפחה, יש לי אישה, יש לי ילדים. יש רק אותך. מה כל כך קשה לך? פשוט להגיד לו שילך. הייתי מת. עכשיו אני חי. מה אתה מתפלא, נאון? אין לך מקום בעולם הבא, חוטא. תורת הכושים! תסתלק! תסתלק, תתבשו! לא היה בא לנו הניסיון הזה אם לא היינו יכולים לעמוד בו, הרי...